אם כאן אני באוטרטון, והפעם אני אשחק קלאש רויאל, משחק כזה פופולרי כל כך. 4 אתה לא רואה בשביל לא אכפת לי כל כך. נגיד מהדלת שלי עכשיו הוא פחות להוריד לי מהזה של הדלת. לא ככה מסכנים, יש אני יכול לשפר אותם. אין שמה נתחיל עם פרינס און גולד, אולי כל מיני בעיה ובנתון ניתן לי להגיב. זה דק חדש מישהו ממש חודשיים את הבלון נתיים הבלון תמכה יסו תמכה ויערוב את זה כזה לא כל כך טוב לדברים אוויריים אבל יש לי כמה דברים אוויריים אחד בהגנה מדברים אוויריים הוא לא כל כך טוב זה הבעיה שלו עכשיו תביא את נברה בגבוה להגיע איך לא יכול אין לי ונברה גם כאילו עושים חיים הרבה חיים אז נברה לא אכפת לי שיש הרבה כל המסתרים שלי רמה אחת ואני עדיין אני צריך נו זה הבעיה כל כך אכפת לי ממני אכפת לי רק להגן מהפקע שלו ממש חיה הפקע הזאת זה לא טוב הופה זה הוריד לי 2 בטטות בום אני יכול פגע בבייבי דרגון עכשיו בוא נשים עכשיו בבעיה אינטרנט יש! נבד את זה מהפרינס אני יכול לשים לי את הפרינס חופשי ולא יהיה לו את זה ולא יהיה לו זה לא יהיה לו ברברים נתאים פה שילך ברברים להרוג את הברברי האחרון ברברי האחרון ועכשיו אין לו מעט זה מגומן ברל אבל לא מעט עכשיו נוריד לו 2 מיליונים בדוק רק לחלק פה להתקפה קטנה פחות רגע משהו קטן אז זה אנחנו יש קצת לגים שיט אומרת הבניין הזה והכי אכפת לי יש בעיות אינטרנט סליחה על הבעיות אינטרנט לא יודע אם נקרות בואו נגיד לך משהו לא תנפל את החצים שלו על זה מטרופי לא הבנתי רק כמה מה לא הבנתי ניצחתי קליל זה קליל אני נגיד רמה 8 פקע רמה 2 אז עשינו אני לא יודע קיבלנו מלא כסף ג'יימס 2 קנון טסלה ברברים ברבריאט הייתי נגד פרויו ככה קוראים פרויו אני רוצה תביאי לו 4 קטלים כבר רואים אז זה יהיה שם יש כל כך בטטה הבעיה שלי את הבטטה עוד יש את הבטטה מהר כל כך מהר זהו
אוי יאללה, תנו. נעשה עוד משחק בליים. הוא יצרה מה שלא שהיה לו? הייתי נראה משהו שלו לפני כמה גמר. איזה שעה הוא יצרה משהו. טוב, נשים כרגע... לא, בעצם נשים רק פרינס. נראה מה זה. יש לו מוסקיטים, מה אכפת לי? רק תנאי תוריד. לא הוריד את תנאי. פקה. רוצה לדעת מה זה פקה? זה פקה. אתה רואה משהו? גדולה מאוד. חסרת החיים. ביי. יאללה קדימה, גובלין באים, לפחות יש לנו כמה כותרות שוות לפחות. לא טוב. הוא כרגע מוביל עליי בהרבה מאוד. טוב, אני לא יודע. לא! אורן לי. אני אחכה דקה, נתבור אלקסיר. איקסי, צובע עליי, והוציא את המיניון שלו שהוא רמה 8 וזה לא טוב. תדעו שזה לא טוב, זה רמה משוקעת. הוא רמה רק 7. מקק יהיה לי רק מקק קטן ומשהו. מקק קטן יהיה לי לבד ובומבי. ביי מקק. טוב, אין סיכוי שלא מעניין את הבניין. קודם כל, פוש קטן וזהו, הלכנו על הבניין. לחכות לדקה עכשיו. תתייחס חצים. באתי. פוש. ואתן לו. אמרתי לכם. אני נותן לו את הסיפור פוש. נשים פה בטטה. אם נשים פה בטטה, לא יכולה. שהם לא יגעו לי בבניין. זה כל כך אכפת לי. מישהו נראה לי בבניין. אתה יכול להרוג. לא. כשהוא לא יגעו לי בבניין. לא לי רק שהוא נראה לי בבניין. זה לא ירד לי. אם שם פה מישהו, נשים לו את המספר. בוא ננסה. שימצא את ההתקפה שלו. להזכיר אותו. זה לא... לקים. ניצחנו בקרב האחרון. הם הורידו את הבניין הזה. הם הורידו את הבניין שם בקלות מאוד. ניצחנו. נראה לי אני על הארנה מתישהו. היום הוא מחר נראה לי דק מאוד טוב. השתמשו בו. הוא כרגע רמה 5, בלון רמה 3, בייביז דרגון רמה 2, פקה רמה 1, ג'ק סקלטון רמה 2, פרינס רמה 2, מיליונורד רמה 7, ודבר מגוון רמה 2. נראה לי אני אעשה עוד קרב אחד וזהו. כי אני לא עושה כלום עם הג'מס שלי, כי אני רוצה לחסוך בתיבות טובות. שהתחסנתי את הגולדנדרי טוב. נראה לי. שמתי אותי. אבל לא כל כך. עכשיו זה יגיע הבניין. לא, הוא לא הגיע. לא הגיע, אני לקחתי ממנו שלו. הוא אומר שלא הוא הגיע! זה היה ממש טוב שהוא הגיע. תמיד להם כמעט את כל הפוש. וזה היה ממש טוב. הם נותנים פה איזון כרגע. ופרינס נראה לי שילוב טוב. אם אין לו סקלטון ארלי כמובן. עכשיו, חיידה נותן מכה. יש את הבעיות באינטרנט. זה כמה היה כמעט. עכשיו האינטרנט ירד 3 תווים. זהו.
אני אתן את הפיקה יותר. לא, אני אוהב את הפיקה. אין, זה חזרה, שמתי את הפיקה. לא, שיט. אם זה לא נגע לי עכשיו זה רע לי, כי זה בא לי. זה נותן לי מעט ממש לאט, אליקסיר. ולא שם את המילים. אני מפסיד מהחומר לאינטרנט המטומטם הזה. עצרתי. זה היה כאן עד הפרק הזה, ויאללה ביי יוטיוב.